שאל אותי מישהו, השבת אני חושב זה היה, צדיק, אמר לי, היה כנה איתי, אמר לי הרב, באים לי מחשבות לא טובות בראש, ואני לא רוצה לחשוב אותן. ולפעמים שאני נופל למחשבה הזאת, אני יכול להגיע למצב של כאילו לרצות לא להיות בעולם הזה. מה אני עושה? איך אני מתמודד עם זה? אז רבי נחמן מליקוטי מוהר"ן כותב שזה אחד ההתמודדויות הכי גדולות שיש בדור שבא במשיח. מחשבות רעות. לכן יש הרבה שירים שאנחנו שומעים, דיבורים טובים, כן, מחשבות טובות. אבל הרב בצור ירום, כן, הרב אברג'ל, הוא מביא על ספר שנקרא בעל התניא. הוא מביא פירוש מדהים. הוא כותב שהרי ידוע שאין אדם יכול לחשוב שתי מחשבות ברגע אחד. מה הכוונה? עכשיו חשבתי על משהו, אחרי דקה אני חושב על משהו אחר, אחרי שנייה, אדם עכשיו אומר, רגע, אני אקח את זה מהארון. איך שהוא יצא מהמקלחת, הוא שכח שהוא רוצה משהו מהארון. זאת אומרת, הוא יכול לחשוב עכשיו, עוד שנייה משהו אחר, עוד שתי שניות משהו אחר, כל כמה שניות משהו אחר, ב-60 שניות 60 דברים, אפילו יותר. כן, יכול. אבל אומר רבי נחמן, כמו שבן אדם אחד לא יכול להיות בו זמנית בשני מקומות, כמו שסוס אחד לא יכול לדור על שני נתיבים, כך אומר רבי נחמן, כך אומר הבעל התניא, גם לא יכול אדם לחשוב מחשבה אחת בו זמנית. אז כשבאה המחשבה רעה לאדם, מיד יסיט אותה למחשבה טובה. למה שמה יתעמת במחשבה הרעה, הוא ייפול אליה, ויפול אליה, ויפול אליה, עד שהוא לא יצא מנה, ולכת להוציא אותו אחרי זה, קשה. רבי נחמן מגדיר את זה ככה, מי שחושב על רע ומתעמק בו, זה כמו חופר בור ונופל בין מי שירים אותו למעלה. אל תחפור. אתה רואה, חפרת טיפה, ישר תוציא את זה למחשבה אחרת. בא עכשיו מחשבה רעה של איזה עצבות. טק, נפלת לאיזה עצבות. וואי, נזכרתי בזה וזה וזה. מה קורה לאדם נורמלי? מתחיל להעמיק במחשבה. מתחיל לקחת את הבור שהוא נפל אליו, עכשיו הוא יכול לצאת, הוא יכול להרים רגל והוא בחוץ. הבור 10 סנטים בור. מתחיל עוד ליפול 20 סנטים. אומר, שים את הרגל צא. מה תעשה? שים מוזיקה טובה. לך לים. לך להתבודד. שים שירים, תתחיל לרקוד. שים שיעור תורה, תצא מהדבר הזה. לך למקלחת, תתקלח. לך תחליף אווירה. תירדם. אומר רבי נחמן, תישן. לך תישן. השינה מחליפה את הנפש של האדם. ארז, אתה נופל איזה עצבות? אומר רבי נחמן, 3 דקות תירדם. אחרי 3 דקות תקום, את הנפש חדשה. החלפת הנפש. לך למים, תעשה טבילה. אתה יוצא מהטבילה, המחשבה כבר במקווה משתנה. לך להתבודד, בהתבודדות כבר הקדוש ברוך הוא יחליף לך מחשבה. אבל זה תלוי בך. מה? שנה מחשבה. תחשוב על משהו שמח. תמיד שים לך בספר, בתחמושת, בצד, שים לך תמיד מחשבות שמסמכות אותך. מה? זיכרונות, אנשים. לכן יש לדעת. נפלת למחשבה רע, מי תחליף אותה? ואם משהו כבד עליך אתה מרגיש, תקשר למישהו שאתה יודע שהוא יכול להרים אותך. רבי נחמן תמיד אמר, אשרי מי שיש לו חבר. לא חברים. חבר. מי זה חבר? שאני בא אליו והוא מרים אותי מהבור שנפלתי אליו. עושה איתי שיחה, מרים אותי. כמה זה חשוב. כמה זה חשוב.